אני מלאך שחזר והתלמיד היה. כל נמל טוב בסערה. עד שהוא החליק ונפל ישר על ה... מבזק חדשות! בוטש היורה נמלט זה אדם מהכלא! הוא עלול להיות בשכונה שלכם! זהירות, הוא חמוש ומסוכן! אוי ובוי! זה בוטש היורה! הרוצח! יא! ספינה באפק! ספינה באפק! אני חושב שהוא נמצא במרתף! מקום לא רע! נהדר! מה זה? מה זה? לא כבר! תפתח! אל תזוז! טמבל! אני אפתח אותך! אני אוריד לך את האוזן! זה נגמר! זה תוכי!